סדרת האתרים לימודים בארץ מציגה אפשרות לרכישת קורסים ולימודים במחיר קבוצתי. הניסיון מלמד, רכישת דירה במתכונת של קבוצות רכישה מורידה עלויות עד 20%. בעקבות חרם הקוטג' של קבוצת מחאה ביולי 2011 ירד מחיר הקוטג' בכ-18%. העיקרון פשוט, קונים לבד, משלמים הרבה, מצטרפים לקבוצה, משלמים פחות. גם אתה או את יכולים להצטרף עכשיו לקבוצת רכישה של קורס עיצוב גרפי ולקבל תנאים מועדפים בשכר לימוד ובאפשרויות תשלום. איך זה עובד? פשוט מאוד. מלא דף פרטים והרשמה, אליו ניתן להגיע דרך מערכת ניווט בצד ימין. וציין את כל האפשרויות במוסדות לימוד בהם אתה מעוניין. כן, כדאי לציין מספר אפשרויות, לקבלת מגוון רחב יותר של הצעות. כך מתארגנת קבוצת מתעניינים בקורס, אותה מעביר צוות של סדרת האתרים לימודים בארץ למוסדות לימוד לקבלת מחיר קבוצתי ותנאים מועדפים. כל זה ללא עלות וללא כל התחייבות בצד המתעניין. אז הצטרף עכשיו לקבוצת רכישה של קורס עיצוב גרפי וקבל מחיר ללא תחרות ובתנאים מועדפים.